הרגעים שנסחפנו הם שמורים בתוך נפשי ולא נותנים מנוח. הדרכים שהלכנו, הבטחות שהבטחנו, הם העמוק בתוך ראשי ולא יכול לשכוח. אל מי היא הולכת? אל מי היא מחייכת? איך הרסה איתו את כל מה שבנינו? במי היא נוגעת? על מי היא נכנעת? איך לקחה אליו את כל מה שהיינו? הדמעות ששפחנו ואלפי תמונות קטנות שאי אפשר לברוח. הלילות שנזרקנו, השתיקות ששתקנו, צועקות שבא לבכות, איך יכלה לשכוח. אל מי הולכת? אל מי מחייכת? איך הרסה איתו את כל מה שבא? במי נוגעת? על מי נכנעת? איך לקחה אליו את כל מה שהיינו? אספנו הרגעים שנסחפנו, הם שמורים בתוך נפשי ולא נותנים מנוח. הדרכים שהלכנו, הבטחות שהבטחנו, הם עמוק בתוך ראשי ולא יכול לשכוח. כל מה שבנינו, במי נוגעת? על מי נכנעת? איך לקחה אליו את כל מה שהיינו? אל מי הולכת? אל מי מחייכת? איך עשה איתו את כל מה שבנינו? כל מה שהיה